שלום וברוכים הבאים לפודקאסט בדרך למשהו, הפודקאסט שבו אני מארח בעלי עסקים ואנשים בתחילת הדרך לשיחה בגובה העיניים. אז היום בפרק אנחנו נמצאים עם טוב הלוי התותח, שהוא מעבר לזה שהוא באמת בחור שאני אישית עמדתי ממנו הרבה, הוא גם היה לקוח שלי, יצא לערוך הרבה תכנים שלו, סרטונים, פודקאסטים, הרצאות, ואדם עכשיו יספר קצת על עצמו, אתם תבינו רגע למה בכלל שווה לכם להקשיב לפרק ומה הערך שאתם יכולים לקבל ממנו. אז יאללה תום. טוב, אז נעים מאוד, איזה כיף, תודה על ההצגה. אז כמו שאמרת, אני תום הלוי, בן 28, גר בגבעתיים עם הבת זוג המדהימה שלי והכלב החמוד שלנו. שגם היא פה דרך אגב. אמת. ומה שאני עושה למעשה ב5 שנים האחרונות, זה בעיקר מתעסק בכל עולמות ההתפתחות האישית, ובפרט המחירות והאנשים המופנמים. למעשה שאני נכנסתי לנישה של מחירות, אני שמתי לב שמלמדים אותנו להתנהג בצורה מאוד מאוד מסוימת ומאוד ספציפית, וגם בעולם ההתפתחות האישית, שלמעשה מעודדים אותנו להתנהג בצורה מאוד מוחצנת, מה שגרם לי להרגיש שאני לא בסדר. ולמעשה מה שאני עושה היום זה לעזור לאנשים, לגשר על הפער שבין השאיפות שלהם, החלומות שלהם, מה שהם רוצים שיהיה בחיים שלהם, לבין מה שקורה במציאות, ביום יום שלהם. בין אם זה ברמת העסק שלהם, ברמת המחירות שלהם, ברמת הזוגיות שלהם, ובין אם זה ברמת החיים האישיים שלהם. בעיניי זה מקצוע מדהים. אני בעצמי, יש לי היום, אני עובד עם 2 מאמנים אפילו. אני הגישה שלי זה שכל אחד צריך שיהיה לו מאמן. זה מישהו שבעצם נותן לו את ההשקפה מהצד, מסתכל עליו, על החיים שלו, על איך הוא מתנהל, ונותן לו רגע פידבק חיצוני. בדרך כלל עדיף שזה יהיה בן אדם עם ניסיון, אבל אני רוצה כבר להפנות את זה אליך. תראה, בסוף התחום האמון זה, וגם התחום של המחירות זה תחום מעניין, אבל איך בכלל מגיעים למצב שאתה אומר, זה התחום שאני רוצה, ובטח מהמקום שלך. עכשיו אני אגיד, מי שלא מכיר ב100% עדיין את תום, אז אתם יכולים לעקוב אחריו, לראות ברשתות, יש לו גם פודקאסט שלו, שבו הוא מדבר על כל הסיפור שלו, אז בעיניי שווה ממש להכיר. אז איך מגיעים בכלל למקצוע הזה? בטח שוב, ובטח מהמקום שלך. תראה, אני יכול להגיד לך איך אני הגעתי למקצוע הזה, אבל אני רגע אגיד משהו שבעיניי אנשים לא מבינים. אנשים לפעמים אומרים מחירות זה לא אני, שזה המשפט הכי מטומטם שבעיניי יכול להוציא מהפה שלו. כי בין אם תרצה או בין אם לא תרצה, כולנו מוכרים את עצמנו כל הזמן. אם אתה הולך לרעיון עבודה, לא משנה באיזה תחום אתה מתעסק, אתה מוכר את עצמך. אם אתה יוצא לדייט, אתה מוכר את עצמך. אם אתה עכשיו עם הבת זוג שלך ואתה רוצה לעשות משהו, אתה מוכר את עצמך. אז לא משנה במה אתה רוצה להתעסק, כל אחד חייב שיהיה לו יכולת תקשורתית של מחירות ברמה מסוימת, ואם היא תהיה טובה, וואו, מה יקרה בחיים שלו. עכשיו, אני בפן שלי, האמת שבכלל הייתי בטוח שאני אתעסק בעולמות ההייטק, ובמקרה הייתי עובד כמאבטח בחברת הייטק, כמה אירוני, והיה לי מלא זמן פנוי, ובזמן הפנוי שהיה לי, התחלתי פשוט לקרוא מלא ספרים של התפתחות אישית. ואחד הדברים שראיתי שמאפיין את כל האנשים המצליחים בתחומם, זה שכולם ממש ממש טובים בהשפעה, שכנוע ומחירות. ואמרתי, אוקיי, אני בן אדם מופנם, שהטבע שלו זה לא להתחיל שיחות עם אנשים, זה לא להיות עכשיו המסמר של הערב, איך אני יכול לאתגר את עצמי ולקחת את עצמי לקצה? אני אהיה איש מחירות. ואם אני אהיה איש מחירות ואני אצליח בזה, וואו, מה יקרה בחיים שלי. אתה אומר בגדול שמבחינתך, הסקיל הזה של מחירות, היכולת של מחירות, זה משהו שכולם צריכים לדעת, צריכים להכיר, כי אתה באיזושהי סיטואציה בסוף אתה בוחר את עצמך, אמרת, רעיון עבודה וכאלה. אבל תראה, מי להגיע למצב שאתה מוכר את עצמך ברעיון עבודה, שיש אנשים שזה בא להם טבעי, וגם כאלה שלא, אז אתה יודע, עושים את זה, למצב שאתה עובד בזה יום יום. עכשיו מעבר לזה גם שהעבודה של מחירות היא עבודה מאוד קשה, כי בסוף אתה מתוגמל לפי המחירות שלך. זאת אומרת, יכול להיות שאתה מתחיל את החודש, אתה מתחיל מאפס, כל חודש מחדש, וזה קשה, אתה אשכרה צריך כאילו, באיזשהו מקום אתה מרגיש שצריך לבנות את עצמך כל פעם, וכל פעם להתמודד, ואז אנשים שונים, וסיטואציות שונות, ופתרונות שונים, לא יודע, זה לא כזה פשוט, ועדיין לי, זאת אומרת, אני גם בתור בן אדם שיצא קצת לחוות את עולם המחירות, לא כזה קל, לא כזה כאילו משהו ואני בן אדם די תקשורתי, אבל עדיין לבוא ולעשות את זה באופן קבוע זה קשה, בטח באופן שזה המקצוע. אז בכל זאת בגלל שאנחנו בסוף בפודקאסט אנחנו מדברים על אנשים שהם בתחילת הדרך, אז אם כבר אנחנו מדברים עם בן אדם שמתעסק עם מחירות, אני רוצה לדעת איך בן אדם יכול לדעת או להרגיש שזה הזמן שלי, או שזה המקצוע הזה יכול להתאים לי, כאילו מה המאפיינים צריכים להיות. אני חושב, כמו שאמרתי לך, אין דבר כזה, כל אחד צריך למכור את עצמו. זה לא משנה אם אתה חושב שזה מתאים לך, או אם אתה לא חושב שזה מתאים לך. אם אתה חושב שזה מתאים לך, מעולה, תלך על זה. אם אתה חושב שזה לא מתאים לך, מעולה, גם תלך על זה. כי ככה או ככה, אתה תתקל בסיטואציות שבהם אתה צריך למכור את עצמך. לא תעשה את זה טוב, זה יבוא לידי ביטוי במערכות היחסים שלך, זה יבוא לידי ביטוי בכמות הכסף שיש לך, אוקיי? וזה יבוא לידי ביטוי בכמה אתה יודע לדרוש מאנשים אחרים את מה שאתה רוצה ומה שמגיע לך. בטח ובטח לאנשים שרוצים להתעסק בעולמות העסקים. אתה לא רוצה להיות איש מחירות טוב? אחי, אין לך זכות קיום לעסק בכלל. כאילו, זה מה שמכניס את הכסף. אתה לא רוצה את זה,
בהצלחה. בוא נראה איך זה יעבוד לך. שוב, בגדול אני מסכים, אבל אני נגיד, סתם כורך וידאו, אז אני בקושי מוכר את עצמי, באמת בקושי, אני פשוט אומר לאנשים, חבר'ה, זה החבילה שלי, כאילו ככה אני עובד ותזרמו, וזה מהצד שני זה יותר קל לי, אתה מבין? יכול להיות שאם היה לי את הכישרונות של, זאת אומרת, ממש את היכולת בראש המחירתית, יכול להיות שגם הייתי מצליח להשיג יותר, אבל בעיניי בגלל זה יש, התחום של מכירות נוגע הרבה בפן המנטלי. אמרת גם שאתה בעצם משלב, זאת אומרת, אתה עושה גם אימונים מנטליים, נכון? נכון. אני למעשה, נכון שאני מלמד מחירות, אבל בפועל, אני מאמין שככל שבן אדם עובד על הפן המנטלי שלו, ככה גם המחירות שלו צמחות. זאת אומרת, זה העיקר, זה השורש בתכלס, הפן המנטלי. מי שאתה כבן אדם, זה מי שאתה תהיה כאיש מחירות. אם בחיים שלך אתה מתקשה לדרוש את מה שמגיע לך, אותו דבר יקרה לך במחירות שלך. אתה מבין? ואז לא משנה אם אני לוקח את הבן אדם ועובד איתו על זה בחיים האישיים שלו, זה שהוא יצליח אחרי זה במחירות, זה רק תופעת לוואי של זה. אז איך מגיעים גם למקצוע הזה של אימון מנטלי? זאת אומרת, היום ספציפית זה גם מאוד נפוץ, אני אספר רגע קצת סיפור אישי שלי, אחרי הצבא הייתי עורך וידאו תקופה מסוימת, ואז אמרתי, טוב, אני רוצה, זה לא מסתדר לי, הייתה לי איזושהי חוויה עם איזה לקוחה, אמרתי, אני רוצה להתעסק באימון המנטלי, עשיתי איזה קורס NLP, ואמרתי, אני עוזר לגברים להתמודד עם פרדות, זה מה שאני עושה. עכשיו, היה לי תשוקה מאוד חזקה לזה, זאת אומרת, באמת רציתי לעזור, אבל לא היה לי את הכלים. והתחושה הכי קשה שהייתה לי זה שהעליתי סרטונים לטיקטוק, והקעתי למלא אנשים, אני אומר לך, הייתי מפוצץ בהודעות, אבל אין לי את הכלים לעזור להם. עכשיו, העניין הוא שהפלטפורמות החברתיות, הרשתות, הן מאפשרות לנו מצד אחד, להגיע לחשיפה ולהגיע להמון אנשים, אבל מצד שני יש בזה קצת שקר, אז כאילו ככה אני מרגיש עם עצמי לפחות, זאת אומרת, מצד אחד באמת רציתי לתת, אבל לא באמת הייתי מאמן או מטפל, ואנשים היו באים אליי, אנשים אפילו שמעו לי כסף. איך אתה מגיע למקצוע הזה, ואיך אתה גם יוצר לעצמך את הבידול, או כאילו איך אתה גורם לאנשים להאמין שאתה באמת כמו שצריך, שאתה אשכרה מאמן, בלי גם לעשות עכשיו, אתה יודע, איזה תואר, פסיכולוגיה, אתה צריך לעשות 7 שנים, כן? זה לא עכשיו, כאילו זה לא תעודה שאתה משיג באלן. איך אתה מגיע למצב הזה? תראה, אמרת פה משהו מאוד יפה. הרבה אנשים באמת ניגשים לקורס NLP, אני לאו דווקא מדבר עליך, אני מדבר באופן כללי, הרבה אנשים ניגשים לקורס NLP, לומדים איזה טכניקה, מתרגלים אותה על מוטי, ופתאום מוטי עשה איזה שינוי מטורף בחיים שלו, ואז הם אומרים, הבנתי, הייעוד שלי בחיים זה להיות מאמן מטפל. לא, זה לא עובד ככה. בן אדם שעבד עם הרבה אנשים, אני יכול להגיד לך בתור בן אדם שבשבוע עובד עם עשרות אנשים באחד על אחד, המעמסה הנפשית והמחירים שמטפל ומאמן צריך לשלם בחיים שלו, הם כל כך כבדים, שרק בן אדם שבאמת מאמין בלב ובליבה שלו, שהוא אוהב את המקצוע הזה ורוצה לעשות את זה, רק בן אדם כזה יתמיד בתחום הזה לאורך זמן. ואחד הדברים שאני ראיתי בכל הקורסים שהלכתי אליהם, זה שבכל סוף קורס, 90% מהאנשים שהיו איתי בקורס, פשוט לא המשיכו להתעסק בתחום הזה. ורק אם יש לך באמת איזשהו סיפור חיים, אם אתה בבשרך מה שנקרא עברת משהו בחיים שלך, שאתה כל כך מאמין במה שאתה יכול לתת, ואתה אומר לא משנה מה זה יגבה ממני, אני אמשיך לרוץ על זה, רק אז אתה יכול להישאר במקצוע הזה. כי אם אין לך למה מספיק חזק, אתה פשוט ברגע שיהיה לך קצת קושי, תצטרך ללמוד מחירות, תצטרך לשווק את עצמך, תצטרך פתאום לדבר מול מצלמה, אתה תגיד, טוב, עזוב, לא, זה לא בשבילי. זאת הסיבה שאני הפסקתי את זה, דרך אגב. המעמסה הנפשית, תחשוב שאני כל היום מדבר עם גברים שמתמודדים עם פרדות. זה קשה, זה מרוקן, זה מעייף, זה וואו, כאילו הרגשתי שאני פשוט לא מצליח להגיע לאנשים. אז בוא נגיד שיש עכשיו אנשים שומעים אותנו ואומרים, וואלה, האמת שיכול להיות שזה מעניין אותי, יש איזושהי תשוקה, נגיד, אני יכול לקחת את עצמי כדוגמה. הסיבה שרציתי לעזור לגברים מתמודדים עם פרדות, זה לא רק בגלל שעשיתי קורס NLP, או כי פשוט רציתי לפתוח עסק. התמודדתי עם פרדה, אני מניח. התמודדתי עם פרדות מאוד קשות, עברתי בגידה. ואמרתי לעצמי, טוב, אני רוצה לעזור לאנשים, אני רוצה באמת לעזור לאנשים להתמודד עם הדבר הזה, ובאיזשהו מקום להגשים את עצמם. בכלל, אני מאוד, מאוד אוהב להיות באינטראקציה עם אנשים. איך היית מציע לאנשים לגשת לתחום הזה בכלל? איך לגשת לתחום הזה? תראה, אנשים נוטים לחשוב שללכת וללמוד כמה שיותר קורסים, זה מה שיעזור להם להיות מטפלים יותר טובים. זה השקר הכי גדול שיש. האם צריך איזשהו ידע בסיסי? כמובן. אבל הפרקטיקה, הדברים שבאמת הפכו אותי למאמן טוב יותר, זה פשוט לעבוד עם כמה שיותר אנשים. אגב, הסיבה שבכלל התחלתי עם עולם המחירות, הייתה כדי לתרגל את המיומנויות שלמדתי בתור מטפל. כי אמרתי, אוקיי, אני עכשיו פותח קליניקה, זה לא שאני עכשיו אחזור הביתה, אני אפרסם פוסט, חבר'ה, אני נהיה מטפל, יחכו לי 20 אנשים בתור, טוק טוק טוק, אני רוצה אימון. זה לא יעבוד ככה. אז איך אני כן אוכל להתאמן בעצם בלאמן?
אני אהיה איש מחירות. איש מחירות טוב, חייב להיות סוג של מטפל מאמן ברמה מסוימת. חייב להיות. אבל זה נקודה קשה, כי בוא נגיד סתם, אם אני לוקח לדוגמה את האחד וידאו, אז אני מסכים איתך לגמרי. הדרך הכי טובה להתנסות, אין בה, אתה יכול לקחת מלא קורסים, ויש מלא קורסים. ואם תמשיך לקחת קורסים זה לא יעזור, בסוף אתה צריך באמת לתרגל. אבל באימון, כשאתה מתרגל לאנשים, זה לא, כאילו, זה לא דבר כזה, בוא תתרגל כמה שיותר. נכון, אבל תראה, יש דבר שנקרא תיאום ציפיות, אוקיי? יש לי קהל לקוחות מסוים, קהל לקוחות שלי מוכן לשלם 3x, בסדר? תמורת השירות. לא בכך קשור לכסף אבל. לא, שנייה, אז אני אסביר. יש קהל לקוחות שמוכן לקבל טיפול בחינם, לוקח בחשבון את זה שהמטפל הוא כנראה זה פעם ראשונה שהוא מנסה את זה, אוקיי? ויכול להיות שמהות הטיפול לא כל כך תצלח, או שיהיה פה הרבה ניסיונות, והוא יגיד בסדר. לכל סוג של מטפל יש קהל לקוחות מסוים, וזה בסדר גמור. ואגב, גם אני מתחילת הדרך שלי, תמיד הייתי לוקח רק מקרים שהייתי אומר, אוקיי, גם אם זה טיפה מאתגר אותי, אני יכול להתמודד עם זה. אבל אם עכשיו מישהו אומר לי שיש לו איזה הפרעות נפשיות, או משהו מאוד קיצוני, שאני אומר, בוא זה כאילו אין לי מושג, לא הייתי נוגע בזה, ממש לא. אני האחרון שיגיד לך, בלי ידע תיגש לדברים. תיגש לדברים עם ידע מסוים, ותוך תיאום ציפיות נכון. זאת אומרת שהבן אדם בצד השני יבין את הסיטואציה כמו שהיא, אל תשקר לו, אל תגיד לו, כן, עבדתי עם עשרות אנשים שבפועל בחיים לא עשית אימון. אל תגיד לו את זה. זה הסיבה שיווצר פער בין אנשים, אוקיי? אז תהיה כן איתו לגבי הניסיון המקצועי שלך, תהיה כן איתו לגבי מה שלמדת, אם זה מתאים לו וזה מתאים לך, מדהים, תלך על זה. ובשאיפה, אם יש לך את האפשרות לעבוד כאיש מחירות, זה חד משמעית ישפר אותך כמאמן מטפל. האמת שזה נפוץ, כל העניין הזה, כאילו תמיד אומרים לאנשים חיילים משוחררים וזה, לא יכול לעבוד במחירות, לא יכול לעבוד בדברים כאלה, כי זה באמת הכי מפתח. עכשיו אנחנו נדבר קצת יותר על האימון בהמשך. אני רוצה לדבר רגע על, בכללי, בסוף פודקאסט אנחנו מדברים לאנשים שהם עסקים, או בתחילת הדרך, או ממש רוצים להיכנס לעולם העסקים. למה להיכנס לעולם העסקים בכלל? אמרת שאתה רוצה הייטק, אתה יודע, יש לך כבר איזשהו כיוון, אולי יש לך אפילו תחום שאתה מתחבר אליו, למה לך בכלל לגשת לעולם העסקים? למה? וגם בזמנו, זאת אומרת, אתה יחסית, כאילו, באיזה גיל התחלת? 23. 23, זה לפני 5 שנים בערך, נכון? 5 שנים, כן. קורונה, עניינים, לא יודע, כאילו, מה צריך את הכאב ראש הזה בכלל? אז אני אגיד לך את האמת, אתה לא. רוב האנשים לא אמורים להיות בעלי עסקים. רוב האנשים בטבע שלהם לא צריכים לפתוח עסק. זו האמת, אתה יודע, היום כאילו כל כך הרבה אנשים, זה סטטיסטית. זה הכי לא נפוץ אבל, כן? היום, זאת אומרת, אנחנו יודעים את זה, אנחנו שנינו נמצאים ברשתות. היום זה, הדיון הזה של בעל עסק או שכיר, זה נפוץ מאוד. אני, בדעה שלי, אני באמת מאמין שלא כולם מתאים להיות בעלי עסקים, וצריך להגיד את זה. לא כולם מתאים להיות בעלי עסקים. חד משמעית. זה באמת עניין של אופי, של תכונות. זה לא מתאים לכולם. אני מסכים איתך חד משמעית, ויותר מזה, לא כולם מוכנים לשלם את המחיר, וזה בסדר. עכשיו, מה שקורה היום, זה שפשוט גורמים לך להרגיש, כאילו אתה חייב לרצות להיות בעל עסק. ואם אתה לא רוצה להיות בעל עסק, אז אתה רוצה להיות שכיר, ואתה מאפן, אבל זה לא נכון. אחי, רוב האנשים בעולם הם שכירים, ויש שכירים שעושים מאות מיליונים, אחי, והכל בסדר. בסוף, כל אחד יש את המסלול שמתאים לו, ויש את המחירים שהוא מוכן לשלם. ואם אתה רוצה משהו, והמשהו הזה דורש מחירים ככה, ואתה מוכן לשלם מחירים ככה, זה לא יעבוד. אז זה לא רק מעניין מה אתה רוצה, זה מעניין מה אתה מוכן לעשות בשביל זה. ואם אתה מבין מה המחירים שבעל עסק צריך לשלם, אם אתה מבין שאתה הולך לחיות בחוסר ודאות, וכנראה שגם רוב הסביבה שלך לא תתמוך בך, ותנסה רק להוריד אותך, וזה בנוסף לכל הקשיים שלך גם ככה מעצם העובדה שאתה מקים עסק. אז אחי, להיות בעל עסק זה חרא טהור, ומי שאומר לך אחרת משקר לך, ואם אין לך למה מספיק חזק, זה פשוט לא יעבוד, ואתה לא תישאר במשחק הזה. אז למה אתה נכנסת? מה שאתה חפש שם? עכשיו הבאת פה תיאור שלם לכמה זה חרא, ואתה עצמך עצמאי בעל עסק. נכון, ואני פשוט חוויתי כל כך הרבה חרא בחיים שלי, זאת אומרת, אני אגיד לך את האמת, אני נכנסתי למקום הזה של להיות בעל עסק, לאו דווקא בשביל כסף. אני האמת, כל מה שרציתי, זה שיגידו לי, אתה בסדר. אחי, בתור ילד, לא אהבו אותי, אני הרגשתי שהמשפחה שלי אוהבת אותי רק כשאני מצליח בלימודים, חברים שלי לא באמת אוהבים אותי, אני צריך לזייף את עצמי כדי שאוהבו אותי, בנות זוג, לא הייתי מצליח להיכנס לזוגיות שמישהי באמת אוהבת את מי שאני, וכל מה שרציתי זה לקבל אישור על מי שאני. אז איך עשיתי את זה? דרך לעזור, דרך להשפיע, דרך להפיץ את הקול שלי, ופתאום אנשים אוהבים אותך. זה מה שרציתי, אחי. וזה דחף אותי מספיק חזק כדי 5 שנים להתמיד בעולם הזה. אבל אם לא היה לי את זה, אחי, יכול להיות שהייתי שכיר איפשהו. זאת אומרת, אתה אומר שמה שהכי החזיק אותך זה הלמה, וזה מבחינתך המאסט שצריך להיות, וזה האמת שזה בדיוק מרים לי כזה להנחתה לשאלה הבאה. תראה, היום יצא לי לדבר על זה גם בסטורי שלי, והאמת שיצא לי לדבר ככה עם כמה אנשים על זה, אנחנו רואים תופעה
שאני ספציפית קשה להתחבר אליה, אבל יש את התופעה הזאת של יזמים בתחילת הדרך וזה, שהם מעלים הדרך ל-100K, תוך 10 ימים, תוך חודש, תוך 3 שנים, לא משנה. וזה נותן תחושה שהמטרה זה הכסף. עכשיו גם כשאני שאלתי אותך לפני זה, בעצם בשאלון, אמרת לי זאת אומרת לא, דיברת על מה מבחינתך עכשיו הצלחה, אנחנו נדבר על זה אחרי זה, ולא כתבת כסף בכלל, זאת אומרת כאילו, וגם אמרת את זה עכשיו, הכסף זה לא מבחינתך מדד להצלחה. אבל היום זה התחושה. התחושה זה באמת שהכסף הוא מדד להצלחה, אז מה מבחינתך מגדיר הצלחה, ומה צריך להיות באמת השאיפות כשאתה נכנס לעולם העסקים? הצלחה בעיניי, ובעיקר כמאמן, היא לדעת שאתה עושה את המקסימום שלך, כדי להשיג את מה שאתה רוצה. בין אם הגעת אליו ובין אם לא. שאני הולך לישון, הדרך שבה אני מודד את עצמי, זה האם היום עשיתי 100% מה שאני יכול לעשות, כדי שהזוגיות שלי תהיה יותר טובה, כדי שהגוף שלי יהיה יותר בריא, כדי שאני אייצר מספיק כסף, כדי לחיות את הלייפסטייל שאני רוצה, כדי שלמתאמנים שלי יהיה את ההצלחות שלהם, ויהיה את התמיכה שהם צריכים, כדי להגיע למטרות שלהם. ואם כל הדברים האלה אני יכול לסמן עליהם, פגז, אחי, מה יהיה התוצאות אחרי זה? הוא למעלה יקבע, בסדר? אבל אני יכול להיות אחראי על הדרך שלי. אני באדם דתי ואני מאמין שהוא למעלה יקבע, כן? אבל עדיין, אני יכול להעיד על עצמי, ואולי שזה באמת משהו שאני מרגיש שאני צריך לעבוד עליו, אבל הכסף זה מאוד, כאילו זה נקודה שהיא מאוד, מאוד חשובה לי, מאוד משפיעה. כי בתכלס, אם אנחנו מסתכלים בזה, בתור בעל עסק עצמאי, אתה יכול להרוויח 20,000 שקל ברוטו, אבל העבודה היא כאילו מטורפת, כן? אתה עובד, בדרך בתור שכיר אתה יכול ללכת לעבוד במשרות סטנדרטיות, לא אומר לך עכשיו משהו מוגזם, להכניס 12-13, אבל אתה יודע שיש לך את השעות הקבועות שלך, ה-9 to 5, שבתכלס אנשים אומרים כאילו זה משהו רע, אבל בתכלס תחשוב איזה מטורף זה. 9 to 5, נגמר הסיפור, אין, אף אחד לא מדבר איתי. אני אתמול ישבתי לעבוד עד איזה 12 בלילה, לערוך סרטונים. 5, זה, אל דברו איתי כאילו, אני עם האישה, עם הילדים, אני בבית, אני משחק פלייסט, אני יכול לעשות מה שאני רוצה. אז ההפרדה הזאת של להיות עצמאי ולהיות שכיר, לא יודע, אני פשוט לא, אני חושב שצריך סיבה יותר עמוקה, סיבה יותר רצינית בשביל באמת לגשת לתחום הזה. צריך כאילו משהו... כסף לבד כשלעצמו יכול לדחוף אותך רק עד מידה מסוימת. כי אני רואה את עצמי כרגע, אני מרגיש בנקודה שאני כאילו לא מרוצה מאיפה שאני נמצא באיזשהו מקום, ואני מחפש את הריגושים, אז פתאום קורס בשוק ההון, פתאום אני עושה הכשרה, כי אני פשוט מבין שהכסף כבר לא, פשוט לא, זה לא מניע אותי, אני לא קם בבוקר בשביל זה. כי שוב, כרגע כנראה אין משהו מהותי בחיים שלך שאתה רוצה ואין לך. אחי, כנראה שאת רוב הדברים שאתה ממש ממש רוצה בחיים שלך, השגת. את מה שאתה ממש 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 רוצה, באמת, משהו שאתה אומר כאילו אני חייב אותו, השגת. ואם יש משהו שלא השגת, כנראה שאתה לא באמת כזה רוצה אותו. או לפחות לא כמו שאתה חושב. איך מוצאים את הלמה הזה שאתה אומר שמחזיק אותך? כי בסוף גם, אמרת, זה לא שלך עכשיו, דיברנו על זה לפני, זה לא שלך איזה סיפור טרגי. עכשיו, כמו, אנחנו מכירים הרבה אנשים שהם היו בתחתית של התחתית, אני מאמין שאנשים שהיו בתחתית של התחתית, זה או שהם מתפוצצים של החיים, ובאמת מצליחים, או שהם נשארים שם. בדרך כלל אתה לא תמצא אותם כזה בביניים. אז אנשים כמוני כמוך, שיש להם, אתה יודע, סיפור חיים כזה מוצא וסטנדרטי. איך אתה מוצא איזה למה עכשיו מטורף שמניע אותך ממש לקום בבוקר ולהתחיל לפעול? שאלה מצוינת, תראה, זה לא באמת משנה מה הסיפור שלך, כמו איך אתה חווית אותו. הסיפור שלי הוא לא איזה סיפור שגרתי ברחוב, או הייתי הומלס, או לא יודע מה, רצחו מישהו מהמשפחה שלי, לא. אין לי סיפור כזה. אבל הדרך שבה הרגשתי, הייתה כל כך קיצונית, וכל כך מתוסכלת, שאני לא מוכן להרגיש ככה יותר לעולם, ולכן אני אמשיך לא משנה מה. והשאלה היא לא דווקא מה חווית, אלא כמו מה אתה רוצה להרגיש, ואיזה קשת של רגשות חווית, שגורמת לך כאילו, לאט רף לא משנה מה, ולכל אחד יש את זה בתחום מסוים בחיים שלו. אחד זה יכול להיות שלא יודע מה, שהיה לו נעליים ישנות, ועד סוף יומו האחרון הוא ישקיע אלפי שקלים בנעליים, כי הוא חייב להרגיש שיש לו נעליים חדשות. אחד זה יהיה מכונית, אחד זה יהיה מערכות יחסים, שהוא לא מסוגל להיות לבד, כל הזמן תראו אותו במערכות יחסים. לא יודע מה, כל אחד יש לו את הפאק שלו. אני, במקרה שלי, זה היה העובדה שאני הגעתי למצב, שאני רציתי למות, והרגשתי שאם אני אקרוס, אף אחד לא יהיה שם בשבילי. אני הרגשתי שאני לבד נגד העולם, ולכן, היום כל מה שאני עושה זה לתחזק את עצמי, גם ברמה הכלכלית, גם ברמה הפיזית, גם ברמה הרגשית, כדי שאני אדע שיש שם מישהו בשבילי. מי? כנראה שאני, וזה אגב שיעור שאני לומד אותו כל החיים.
האמת שזה מעניין, אני לא יודע, כאילו, תכוון אותי אם אני צודק בדבריך, אבל זה נשמע שבסוף הלמה הזה, זאת אומרת, אמרת, זה יכול להיות נעליים, זה יכול להיות דברים כאלה, לא בהכרח זה קשור למקצוע. זה לאו דווקא קשור למקצוע. תראה, בסוף, אני אומר, יש הבדל בין מטרות ליעדים, אוקיי? יעדים זה משהו מדיד, זה משהו שאתה יכול למדוד אותו, זה שעון חדש, רכב חדש, להיות בזוגיות, להגיע לאחוז שומן מסוים בגוף. מטרה היא דבר רגשי, היא ברגע שאני אשיג את הדבר הזה, מה אני ארגיש? ואם אתה רודף אחרי מטרות, אתה יכול להיות גמיש לגבי היעדים. זאת אומרת, אוקיי, הבנתי שאני רוצה להרגיש שלווה. האם יש דרך אחת להרגיש שלווה? האם רק לעשות 100,000 שקל נטו בחודש יגרום לי להרגיש שלווה? לאו דווקא. יכול להיות שאני יכול להתנהל כלכלית בצורה מסוימת, לשים לעצמי סכום מסוים בצד, לארגן את הכסף שלי בצורה כזאת, שאני ארגיש שלווה גם אם אני לא מרוויח את 100,000 שקל נטו בחודש. ואם אני יודע מה אני רוצה להרגיש, ואני יכול למצוא כמה דרכים ולמצוא את הדרך שהכי מתאימה ואקולוגית לי, שם אני אצליח. תשמע, זה חזק, אבל זה מבלבל. אותי זה מבלבל, כי אני אומר לעצמי, נגיד שאני רוצה להרגיש משהו מסוים, באמת יכול להיות שיש הרבה דרכים, יכול להיות שזה לפתוח עסק, יכול להיות שזה, נגיד, סתם לדוגמה, באדם שרוצה להרוויח 20, נגיד, סתם לוקח כסף. הוא רוצה, שוב, נגיד, רוצה להרגיש, זאת אומרת, ומבחינתו הסכום הזה, זה הסכום שייתן לו את הנחת, זה הסכום שהוא יגיד, סבא, אם אני מרוויח 20 בחודש, שוב, זה לא עכשיו איזה משהו שהוא קיצוני ומטורף, אני ארגיש את הנחת, כאילו, ברמה הכלכלית. יכול להיות הרבה דרכים. יכול להיות באמת לפתוח עסק, יכול להיות באמת להיות שכיר, יכול להיות, לא יודע מה, יכול להיות הרבה דברים. מאיפה אני יודע עכשיו מה הדרך שמתאימה לי, כאילו? איך אני יודע? עכשיו, אנשים אומרים, לא יודע, ניסוי וטעייה. ללכת עכשיו, ללמוד 4 שנים, בשביל לראות אם מתאים לי לעשות 20,000 שקל, זה חתיכת ניסוי וטעייה. נכון, אני מסכים איתך. אז מאיפה, איך אני באמת, אני נגיד, אני מקשיב למה שאתה אומר, אני עכשיו רוצה להגיע לתחושה הזאת. פותח רגע את הדרכים, הדרך הזאת נראית לי, אני רוצה לנסות משהו, אני מתחיל בדרך הזאת. מאיפה אני יודע מה לבחור? אתה צריך לנסות, מן הסתם, אבל שוב, זה הקושי. למה להרוויח 20,000 שקל יגרום לך להרגיש נחת? כי מה? כי בסוף, אתה יודע, אתה רוצה לאפשר לעצמך דברים מסוימים, אתה רוצה לאפשר לעצמך אורח חיים מסוים, מה בדיוק? אתה יודע שרוב האנשים שתשאלנו את השאלה הזאת, לא ידעו להגיד מה בדיוק האורח חיים. יגידו, אני רוצה 100,000 שקל בחודש, אוקיי, מה תעשה? אחי, רוב בני האדם, אם הם, כל החלומות שלהם יגשימו, אם הם יגשימו אם הם יחיו את כל מה שהם רוצים, הם לא צריכים יותר מ-40,000-50,000 שקל בחודש למה שהם רוצים, מבטיח לך, לרוב האנשים. 40,000-50,000 שקל זה פי... מסכים איתך, אבל שאתה שואל אנשים כמה אתה רוצה להרוויח, יגידו לך במאות מיליונים. אחי, רוב האנשים לא צריכים את הכמות כסף הזאת. בסדר? אבל אוקיי, נגיד... אני לא מדבר לאנשים האלה, כי אני לא מדבר לאנשים שרוצים... סבבה, אז ניקח אותך, מה ישתנה בחיים שלך שתרוויח 20,000 שקל נטו? הדברים שאני יכול לאפשר לעצמי, שזה מבחינתי, זה האורח חיים, זה הסביבה, זה ההתפתחות, זה הלמידה. מה זה אומר, פרקטית? כרגע אתה מדבר איתי לדוגמה, אני אגיד לך, סבא, אני רוצה להשקיע כסף לחיסכון, שם לדוגמה 4-5 אלף שקל בחודש בצד. מאמנים, בשביל לפתח את עצמי כבן אדם, זה עוד נגיד 1,000 שקל המאמן הזה, ועוד 2,000 שקל המאמן הזה, נגיד עוד 3,000 שקל בחודש. בת זוג, הוצאות, רוצה לעבור לגור לבד, הוצאות. אתה בכיף מגיע לפה ל-15, אפילו אולי קצת יותר. תעשה את החשבון, תבין כמה אתה מרוויח כרגע, תבין מה המשמעות של, אוקיי, נגיד אתה עכשיו ב-10K, רוצה להגיע ל-20K, קודם כל יכול להיות שאתה יכול פשוט להכפיל את המחיר שלך. ובפעולה הזאת, בום, הגעת. יכול להיות שאתה יכול להציל סמכויות, להביא עוד מישהו אחר שיעשה משהו במקומך. יכול להיות שאתה בכלל יכול להשקיע סכום כסף מסוים בהשקעות, במשהו סולידי שעניב לך 10%, ועוד שנה מה להיות במקום שיש לך כמה מאות אלפים שמאפשרים לך את הדבר הזה. אני אומר, זה לא רק חייב שאתה... תראה, הרבה אנשים תמיד חושבים איך להרוויח יותר כסף. אני בדרך שלי, מה שעשיתי, פשוט היה לוודא שתמיד יש לי כרית ביטחון, שתמיד יש לי כסף בצד, שגם אם כרגע לא הולך לי, אני לא מרוויח טוב, דברים לא עובדים, אני יודע שאני יכול לעצור הכל ולחיות איזה שנה בכיף באותו אורח חיים בדיוק. ואחת הסיבות, אגב, שאני גם לא ממש בעד תואר, אם אתה לא יודע מה אתה רוצה לעשות, זה כי עצם ההליכה במסלול של תואר אומרת את הדבר הבא, שאתה הולך בגיל 23, 24 פלוס מינוס, ללמוד 4 שנים. במהלך 4 שנים האלה, אתה לא הולך להרוויח הרבה, כי אתה הולך ללמוד, נכון? לא יהיה לך זמן, לא יהיה לך זמן, אתה הולך לעבוד, בדיוק. אז מה קורה? אתה בעצם מוצא את עצמך בגיל 28-29, בלי הון עצמי, כי בזבזת אותו על מחיה, כי אתה כנראה תגור בבאר שבע, או באיזה דירת סטודנטים, ותרצה גם בזמן שיש לך כן ליהנות, והעבודה הראשונה שתעבוד בה אחרי תואר, אתה לא כנראה תרוויח סכומי כסף גדולים, אתה כנראה כבר בגיל הזה תרצה להתחתן, תרצה להביא ילדים. בגיל 30, אחי, שיהיה בהצלחה. באמת שיהיה לך בהצלחה. אני לא ראיתי עצמי עושה את הדבר הזה.
פרקטית, מבחינה כלכלית, אוקיי? עכשיו, אני לא אומר, אם החלום שלך להיות רופא או להיות זה, תמצא את הדרך, בסדר? יכול להיות שיש גם אנשים שיש להם הורים שיעזרו להם בזה, מדהים, תנצל את המשאבים שיש לך. אבל פרקטית, בן אדם שהולך במסלול הזה, מראש, הסיכוי שהוא ימצא את עצמו בנקודה כלכלית טובה, שואף לאפס. המצב הכלכלי שלי הרבה יותר טוב מרוב האנשים שלמדו איתי בשכבה. נטו מהסיבה הפשוטה, שאני בכמה שנים האלה גם למדתי, גם השארתי את היכולות שלי, וגם על הדרך חסכתי כסף. זה מעניין, אז כאילו אם אנחנו מסתכלים רגע על המפת דרכים, אז חוץ מבאמת ללכת ולנסות, אתה גם יכול לפסול מה שלדעתך באמת נראה לך לא מתאים בכלל. נכון. לדוגמה, כמו שאמרנו עם התואר. עכשיו אני רוצה לדבר איתך רגע, נחזור רגע לכובע של המאמן. מי בכלל האנשים שצריכים מאמן? זאת אומרת, באיזה נכון, אני גם מאמין בזה, אבל בוא נגיד אנשים שלא באמת, זאת אומרת, אנשים שלא באמת חשופים לזה. יש לי המון חברים, שלא משנה מה הם עושים עכשיו, לומדים תארים, או לא משנה מה וזה, ואתה יודע, אני אומר להם שאני הולך למאמן, ומסתכלים עליי כאילו, מה זה אומר בכלל? מה אתה צריך את זה? אז באמת כאילו, מי האנשים, זאת אומרת, איך אתה מגיע, איך אתה מציג את זה, כאילו, את העניין הזה של מאמן לאנשים אחרים? מי צריך את זה באמת? תראה, כל תחום בחיים, אוקיי, יש לך רישיון נהיגה, נכון? נכון. מעולה, איך יש לך רישיון נהיגה? הלכתי והוצאתי, מה זאת אומרת? מדהים, היה לך מורה, נכון? נכון. למה? כי, קודם כל חוקית. נכון, היום זה ספציפי באופן חוקי, נכון, אוקיי. אז אתה פשוט הולך למורה ואתה לומד, כי אתה צריך, כי אין מה לעשות. אוקיי, אבל גם אם לא הצעה. אבל רגע, אתה מבין שזה דוגמה דווקא זה. כשאני הולך למורה נהיגה, אני יודע שאני רוצה ללמוד נהיגה. כשאני הלכתי למאמן, לא ידעתי מה אני רוצה להשיג. ידעתי שאני רוצה לקבל, פשוט ידעתי באיזשהו מקום שאני רוצה לקבל חוות דעת מקצועית על החיים ממישהו אחר, מאיזשהו גורם סמכות. לא היה לי אבל איזושהי מטרה, אמרתי, אני רוצה להגשים את זה. אוקיי, אז רגע, אם אתה לא יודע מה אתה רוצה להשיג, מעולה, קח מאמן, הוא יעזור לך רגע להסתכל בצורה יותר רחבה על הדברים ולהבין מה אתה רוצה. אם אתה יודע מה אתה רוצה, מעולה, קח מאמן, הוא יעזור לך לתכנן את השלבים ולך להגיע לשם ולוודא שמה שאתה עושה אפקטיבי כדי להגיע לשם. הרבה יותר קשה ללכת למאמן כשאתה לא יודע מה אתה רוצה, אבל כאילו אתה לא יודע מה אתה רוצה, כאילו אתה לא יודע באמת מה אתה רוצה לקבל ממנו. האמת שהמאמן שני גם שאל אותי בזמנו, אני באמת, זו הייתה הגישה שלי, לא ידעתי מה אני רוצה. אז הוא אומר לי, רגע, אז מה פנית עליי? למה באמת הלכת למאמן? אז בוא נשאל אותך, למה הלכת? חייבת להיות פה איזושהי סיבה. אז פשוט הייתי באיזשהו מקום בחיים שהאמנתי שאני לא מרוצה ממנו, זאת אומרת, עבדתי באיזושהי חברה, וזה אמרתי, אני לא מרוצה מפה. מכאן, קח אותי, אחי. קח אותי, תעשי איתי מה שאתה רוצה. מדהים, אז הנה, אמרת פה דבר מעולה. אחי, אתה מסתכל על החיים שלך, אתה מרוצה ממה שקורה? פגז. לא מרוצה? מה זה אומר לי בעצם? שהדרך שבה התנהלת עד עכשיו, לא הביא אותך למקום שבו אתה רוצה להיות. ולכן אדם חיצוני שיסתכל עליך, אגב, עדיף שזה אדם שהשיג דברים שאתה רוצה להשיג. נכון. והוא ידע להגיד לך, להצביע לך על הדברים שאתה לא עושה. אוקיי, וידע להצביע לך על נקודות שבהם אתה לא רואה בצורה בהירת הדברים. גם לי המאמן שלי, הנה, אתמול היה לי אימון עם המאמן שלי, אומר לי דברים שאני בעצמי כנראה לא הייתי מגיע אליהם. למה? כי אני בסוף מעורב רגשית בחיים שלי. אבל שמישהו מסתכל רגע במבט על, ומסתכל על החיים שלי ואומר, רגע, פה אתה לא רואה את זה, אוקיי? אז זה משהו אחר לגמרי. מה שאני רואה מכאן, זה לא מה שרואים משם, זה לא מה שאתה רואה אצלך. ומאמן יכול לראות את התמונה הרחבה, ולשקף לך דברים בדרך. מדהים. עכשיו אני רוצה שנדבר רגע טיפה על העסק שלך, בתחילת הדרך. אני רוצה שתספר לי רגע איך, בעצם דיברנו קצת על איך הגעת לתחום, עכשיו אני רוצה שתספר לי רגע על איך התחלת, זאת אומרת איך בעצם זה היה נראה להניע את כל הדבר הזה, וגם קצת על האתגרים והקשיים בהתחלה. אני גם יודע מהסיפור ומההיכרות שלי איתך, אף אחד לא הבין מה אתה, זאת אומרת אנשים ממש, אמרת את זה גם כשדיברנו קצת על בקליין, מה זה עולם העסקים, זה לא רק שאנשים לא תמכו, אנשים היו נגד כאילו. אז איך ההתמודדות שלך הייתה בהתחלה? תראה, הסיטואציה הכי קשה שאנשים הולכים לחוות, זה שהם הולכים למעשה לחוות גם את הקשיים של מה שהם עושים בדרך, זאת אומרת, הקשיים שיש לכל בעל עסק, וגם שלא מספיק שהקשיים האלה קורים, אז כשאתה מסיים את היום שלך, יהיה לך את החבר הזה, או את האמא, או את הדוד, שיגיד לך, תגיד, לא בא לך לרדת מהשטות הזאת? אתה יודע שעד היום יש לי דוד שבארוחות שישי שואל אותי, תגיד, כזה בלחש, אתה מצליח להתפרנס? באמת, הוא באמת לא מאמין שאני מצליח להתפרנס מהתחום הזה. סיפור אמיתי לגמרי. וזה בסדר. בתחילת הדרך, למעשה, מה שאני עשיתי היה
לעבוד עם הרבה אנשים בחינם, אחרי כמה חודשים בעולם המחירות, אחרי שכבר התחלתי לעשות משכורות גבוהות, שכרתי דירה לבד, הייתי גר בקומה רביעית ברחובות, בלי מעלית, אנשים היו באים אליי ברגל, היה לי כמו דירת חדר קטנה כזאת, שהסלון נמצא ממש איפה שהמטבח, ושם הייתי עושה אימונים 1 על 1, מתחנן לאנשים, רק תבואו, ועושה שם אימונים 1 על 1. זה לא בפלואו של השיחה, אבל אני פשוט חייב לשאול, כי זו נקודה שמעניינת אותי. כמה זה קריטי העניין שלה לעבור לגור לבד, באמת, כאילו אני עם עצמי מתבשל עם השאלה אותי מלא זמן, כמה זה קריטי? מה העניין עם זה, כאילו, מה העניין עם לעבור לגור לבד? תראה, א' כל בטח ובטח אם אתה בסביבה שהסביבה שלך לא תומכת במה שאתה עושה, ברגע שאתה גר לבד אתה משנה את הסביבה שלך. זה באמת שווה, כאילו זה באמת מפתח, זה באמת, כאילו כל הזמן, אתה יודע, זה מה שאנשים אומרים כל הזמן, זה מפתח, אתה לבד, זה באמת שווה את זה? זה מאוד תלוי בנסיבות. אם בן אדם עכשיו אומר לי שהמצב הכלכלי שלו ממש גרוע, אני בשום פנים באופן לא אמליץ לו לעבור לגור לבד, אלא אם כן הסבל והקשיים שהוא חווה בבית כל כך גדולים, שהוא אומר, אין, אני לא מסוגל, כאילו, ויש מקרים כאלה, ואני יכול להבין את זה. מבחינה כלכלית, האם לעבור לגור לבד זה בהכרח דבר טוב? כן ולא. למה? כן, כי בסוף, שאתה מחויב לכמות סכום כסף מסוימת, אתה תמצא את הדרך לעשות אותה. בסדר? כי אין מה לעשות, בחור בין 21 או בין 22 או בין 23 שגר אצל ההורים, אם הוא חודש אחד ירוויח 5,000 שקל, הכל בסדר, שום דבר לא קרה. אבל אם אתה עכשיו משלם כמה אלפי שקלים על שכר דירה, ועל אוכל, ועל הוצאות, ועל כל מיני דברים, אתה לא תרשה לעצמך להגיד 5,000 שקל, סבבה. אתה יצאת אבל כבר שהיית יציב. כן, אני יצאתי כבר עם משהו כמו 200,000 שקל חסכונות שהיו לי, שכבר ידעתי לעשות... שזה בעצם כרית ביטחון שאמרת, שאתה נכון, רוצה שיהיה לך משהו... נכון, כרית ביטחון, אני יודע שגם אם עכשיו לא יודע מה קרה, הכל קורס, אני לא מצליח בכלל, מפטרים אותי מהעבודה, העסק לא מכניס לקוחות, יש לי כסף לשנה הקרובה, בסדר? יש לי כסף, אז שילמתי, לא יודע מה, 3,200, 3,400 שכר דירה, סך הכל 12 חודשים, 36,000 שקל, יכול לשלם את זה, אחי. זאת אומרת, יש לי את זה בצד לא משנה מה, כן. כן, בדיוק, וזה מה שהייתי ממליץ לאנשים לעשות. עכשיו, שאתה גר לבד, אתה פתאום אתה ועצמך. אני ספציפית, ישר עברתי לגור לבד, לא שותפים או משהו כזה, היום אני גר עם הבת זוג שלי. אבל שאתה לבד עם עצמך, אתה יכול לסנן את הדעות שאתה רוצה או לא רוצה בחיים שלך, אוקיי? שאתה גר בבית של ההורים שלך, תרצה או לא תרצה, אתה חייב להם משהו, אתה חייב להם דין וחשבון, אוקיי? קמת בבוקר ואתה עושה משהו שהם לא אוהבים, הם יעירו לך על זה. וכל ההערות האלה יגזלו לך אנרגיה, תרצה או לא תרצה. שאתה קם בבוקר לבד, בדירה שהיא שלך, אתה לא חייב דין וחשבון לאף אחד. ואם אבא שלך או אמא שלך מתקשרים אליך, ואומרים לך איזה דעה שלא מתאימה לך כרגע לשמוע, אתה אומר להם, אוקיי, אני לא מעוניין לשמוע כרגע, תודה, ביי. ואתה לא חייב להתמודד עם זה. עכשיו, אני הבן אדם האחרון שידחוף אנשים ללכת נגד ההורים שלהם, ממש לא. ההורים שלכם אוהבים אתכם, דואגים לכם, אני מעודד אנשים לא לריב עם ההורים שלכם, ההורים שלכם אוהבים אתכם ורוצים בטובתכם. פשוט סל האמונות שלהם ומה שהם עברו בחיים, הם לא מאמינים בדרך שבה אתם הולכים, בלי קשר למי שאתם, בסדר? אבל ברגע שאתם עצמאים, וברגע שאתם דואגים לעצמכם, וברגע שאתם דואגים לכיס שלכם, גם הביטחון העצמי שלכם הוא יותר גדול. ובו אף אחד לא תופס מבן אדם שבגיל מאוחר גר אצל ההורים שלו. מה לעשות, אחי? אתה לא היית רוצה ללכת למאמן, שהיית יודע שבגיל מאוחר גר אצל ההורים שלו, ואפילו לא יודע לדאוג לעצמו לעשות כביסה ואוכל. בוא, זה צרכים בסיסיים, זה שלב בהתפתחות שלנו, אין מה לעשות. ואם אתה בנקודה כלכלית שמאפשרת את זה, ואתה יודע שלצורך העניין, הסביבה שלך בתוך המשפחה, מה שנקרא מעכבת אותך, תעשה את זה חד משמעית, זה אחד הצעדים הכי טובים שאתה יכול לעשות, כי שוב, אין מה לעשות, שאתה בבית של ההורים, הדעות קיימות, אתה כל הזמן שומע בין אם אתה רוצה ובין אם לא. שאתה גר לבד, כמות הזמן שמתפנה לך היא אסטרונומית. אתה יודע, אני פתאום, פעם ראשונה שעברתי לגור לבד, אני פותח את הבוקר, שקט. זה אתה ועצמך. תשמע, זה מטורף. אתה ועצמך, עזוב את זה שאתה גם בלי הדעות של זה, אתה ועצמך, ורוב האנשים מפחדים מהזמן עם עצמם, מפחדים להכיר את עצמם. זה גם נקודה מעניינת. זה כלי מטורף. בוא נחזור אז רגע על הסיפור שלך. זאת אומרת, הייתי חייב רגע לשאול את זה, כי זה גם אותי מעניין ברמה האישית. אמרת שאתה בעצם התחלת לעבוד עם אנשים, מכירות 1 על 1, עשית את זה באופן תדיר, אז אני רוצה לשמוע מה היו אתגרים בעצם בהתחלה. זאת אומרת, אני בטוח כמעט כל בעל עסק מתמודד עם קשיים בהתחלה, מעניין אותי לשמוע ולשאול, כדי שגם אנשים יוכלו להתחבר. גם אחד הנקודות שאתה אמרת לי, שאני מאוד התחברתי, זה אחד, זאת אומרת, ערכתי לך מלא סרטונים, אבל אחד הדברים שאני הכי אהבתי שאמרת, זה שההתמדה זה הכוח הכי חזק שלך. אז זה גם משהו שמעניין שהייתי רוצה שתסביר עליו קצת. אז אני אגע בשאלה הראשונה, מה הקשיים הראשונים בעסק? מן הסתם הקושי של כל עסק מתחיל, הוא בכלל לגייס לקוחות. מאיפה? איך, מה עושים עם זה, גם אני מאוד התקשיתי בזה, עכשיו לא רק שאתה מתקשה בזה, אתה בהתחלה כנראה תתפשר על הרבה לקוחות שאתה תקבל, וזה קשה,
כי הרבה יותר קל לעבוד עם אנשים שאתה אוהב ובוחר בפינצטה ומשלמים לך ומעריכים את מה שאתה עושה, מאשר על איזה מישהו שיושב לך בדירה וכאילו, תשמע, לא מאמין באימון, היה לי קשה להגיע לפה, איך אתה יכול לעזור לי? כאילו בוא, אף אחד לא נהנה מהדברים האלה. אתה לא מבין איזה דברים אני עברתי גם, אחי. אני בטוח. אז זה קושי אחד. קושי נוסף, זה הסביבה. בסוף אין מה לעשות, שבן אדם בא ולומד תואר, יש לו את האישור, לשבת 4 שנים, לעונן בבית, לא לעשות כלום, להיות במסגרת של התואר, ואף אחד לא יבוא אליו וישאל אותו, אם הוא נגיד לומד עריכת דין, מה קורה עם העסק? מה קורה עם העבודה? נו, כמה תיקים כבר הצגת? לא ישאלו אותך, יש לך 4 שנים שקט. שאתה פותח עסק מהיום הראשון, נו, כמה לקוחות יש? אתה אוהב להגיד את זה. כמה כסף עשית? אתה הולך לעשות תואר בשביל 4, אתה יודע, התקופה שגם ככה, וזה באמת מה שהיה לי בראש. אני אלך לעשות תואר כדי שיהיה לי שקט. באמת, כל פעם שהיה לי קושי בעסק, תמיד הראש שלי היה בורח, וואו, אני איך ללמוד איזה תואר. כדי שאני אוכל להגיד, רגע, גם לעצמי וגם לסביבה, יש לי תואר, כאילו אני בלימודים, אני עושה משהו עם החיים שלי. יכול להיות שזה לא מעניין אותי בעליל, זה לא משנה. העיקר יש לי משהו להגיד, חבר'ה, אני עושה משהו. הסיבה האמיתית שרוב האנשים שלומדים תואר, זה כדי שבארוחות שישי יעזבו אותם בשקט. שכדי שסבתא או דודה תשאל, מה אתה עושה עם החיים שלו? הוא לומד מדעי התזונה. ילד שלי מוצלח. ברור לכולם שהוא לא הולך להתעסק בצמחים ובמדעים. אבל יש לו תואר, יהיה לו תמונה עם כובע, יהיה לו סרטון שהוא ככה זורק את הכובע, תמונה עם תעודה, שלום על ישראל. זה שהוא אחרי זה ימלצר וירוויח 30 שקל לשעה, סבבה, לא נדבר על זה. אבל העיקר שהוא לומד. זו האמת. רוב האנשים שניגשים ללמוד תואר, ניגשים ללמוד תואר מהסיבה הזאת. לצערי, כן? ואז אחד האתגרים הכי גדולים, זה באמת לבוא נגד הסביבה. ברוב הסביבות, רוב האנשים לא יתמכו במה שאתה עושה, יהיו מאוד סקפטיים, וברגע שאתה גם חווה את הקושי של המקצוע עצמו, וגם חווה מהצד השני שהסביבה שלך לא תומכת בך, וואלה זה בסה, תחשוב על זה. אתה שפתחת את העסק, גם ככה היה לך מלא פחדים, גם ככה אמרת לעצמך, וואי, האם אני אצליח, האם אני אהיה טוב בזה, האם אנשים יבואו אליי. ואתה בראש שלך אומר, טוב, אני אלך לספר את זה להורים שלי, למשפחה שלי, לחברים, בטח הם ירימו אותי, ואז אתה שומע, לערוך סרטונים אושרי, נו באמת, זה מקצוע, אושרי, נו בחיית רבק. אתה אפילו לא מבין, תחשוב, לדוגמה אם אני לוקח אותך כמאמן מחירות, אתה יכול להסביר את זה, נגיד להורים וזה, אתה יכול להגיד להם, תקשיב, אני מלמד אנשים מחירות, אני מתעסק בזה. תתפלא. יותר קל, בוא נגיד יותר קל, אבל כשאני בא להורים שלי, קודם כל הם רואים אותי כל היום, למרות שההורים שלי בסדר, באיזשהו שלב הם כבר קיבלו את זה, אבל בהתחלה, תחשוב נגיד סבתא שלי, אני זוכר את זה כי היה לנו שיחה על זה בשבת, אני בא כאילו, אני כל יום במחשב, אני כל יום בבית, זה לא שאני כאילו, אתה יוצא לפגישות וזה, אתה כל יום יושב בחדר, מבחינתם יכול להיות שאני כל יום משחק פיפה, כאילו זה לא, אין פה מקצוע, אין פה מקצוע באמת, קשה להקן את זה, גם לי בהתחלה היה לי קשה להקן שאפשר אשכרה להכניס כסף, מהאינטרנט, מלעבוד בבית, זה מטורף, זה שינוי תודעתי שגם אני עברתי, ועכשיו גם ההורים שלי עוברים. אני זוכר שהיה לי שיחה עם סבתא שלי, אמרה לי כאילו, למה אתה עושה את זה וזה, כאילו, וזה לא באמת מקצוע וזה, ואני זוכר שגם אז, דיברנו גם עניין של הכסף, אני אמרתי לה, כמה את רוצה שאני ארוויח? אני עכשיו אומר, כמה את רוצה? 20? 40? אין בעיה, אני כשאני ארוויח 40, אני מראה לך, אני שולח לך תמונה, אני מראה לך שהרווחתי 40. זה מה שהיה לי בראש, אתה מבין? פשוט, לא אכפת לי, עסק, מקצוע, רק תנו לי שקט, רק תראו, הנה, עשיתי, די, תשחררו אותי. אז חד משמעית, זה אתגר, וואו, כאילו. תראה, אחת העצות הכי טובות שאני יכול לתת לכל מי ששומע אותנו, זה מ-day one, למצוא סביבה של אנשים שחווים את מה שאתה חווה. אם אתה רוצה לפתוח עסק, תמצא חבורה של אנשים שגם פותחים עסק, שחווים את מה שאתה חווה. תמצא אנשים שברגע שאתה תעבור את היום המסריח הזה, ודברים לא ילכו לך כמו שאתה רוצה, יגידו לך, אחי, כל טוב, אני מאמין בך, הדרך היא קשה, היא לא פשוטה, אבל אתה בן אדם מוכשר, ומתי שזה יעבוד? הכי חשוב שתתמיד. מדהים. כי מספיק לך בן אדם אחד כזה, אחד, שירים לך את האנרגיה. זה כבר הפודקאסט השני, שאנשים, שגם בפודקאסט הקודם, החבר'ה שהיו פה, דיברו על חשיבות של סביבה. זאת אומרת, זה אנשים שיש להם עסק בשוק ההון וזה, ששוק ההון זה מקצוע שהוא מאוד סוליסטי, בדומה נגיד לעריכת וידאו, וכל העסק שלהם זה בעצם להקים קהילה של סוחרים. עכשיו, אתה אומר את זה כאילו זה דבר פשוט, אבל אני כבר שנה ומשהו בעסק, ואין לי עדיין את הסביבה הזאת. איך אתה מגיע למצב שאתה מקיף את עצמך באנשים כאלה? אז אם יש לך אנשים כאלה, מעולה. נגיד שאני נהייתי איש מחירות,
בניתי קשרים, האנשים שהייתי איתם במוקד, פתאום אתה יודע, אתה מגיע למוקד ואתה שומע סכומי כסף שלא רגילים לשמוע בבית שלך. ואם אין לך אנשים כאלה ואתה לא מצליח למצוא, אז תשלם לאנשים האלה. אגב, אחי, אחד הסיבות שאני הולך לחלק מהיועצים שלי, זה לשלם לאנשים כאלה שהוא בסביבה שלי. שאני יודע שאם אני עכשיו אתפרק, אני אגיד, לא, אין לי כוח, אין לי זה. אלה, אחי, על מה אתה מדבר איתי? איזה לעצור? איזה להפסיק? אתה שאומר לכולם להתמיד, אתה תעצור עכשיו, ואז אני אגיד לו, צודק, אחי. תודה. מדהים, זה בדיוק מרים לי גם, בום, הנחתה לעוד שאלה. היה שלב שבו אמרת, זה לא בשבילי. אני חושב, כאילו, אני רוצה לוותר, אני רוצה לעצור. זה לא אופציה מבחינתי. אמרתי שוב, אף פעם זה לא היה אופציה? אני לא חושב שיש לי כוח על, אני לא חושב שאני מוכשר בצורה יוצאת דופן. אני הבנתי שהחוזקה שלי בחיים זה להתמיד. אני יודע שלא משנה מה, רס בינימו, יתהפך העולם, יישרף, יגיעו חייזרים, יגיעו בינה מלאכותית, אני אמשיך לעשות את מה שאני עושה. ואם אני ממשיך לעשות את מה שאני עושה, אני לא מכיר אף בן אדם שניסה לעשות משהו, ניסה באמת, כן, לא בכאילו ניסה, למשך עשור ולא הגיע לשם. כל דבר שהשגתי בחיים, השגתי, כי פשוט נשארתי מספיק זמן עד שהוא קרה. ותבדוק אותי, רוב האנשים שלא מגיעים לאן שהם רוצים, זה נטו כי הם הפסיקו לנסות. זה הכל. תשמע, אליי זה, כשאני שמעתי אותך אומר את זה פעם ראשונה, זה מאוד התחבר אליי, כי בתחום של העריכת וידאו, ואני אומר את זה כל הזמן, גם ילד בן 16, ברמה הטכנית, הוא יכול לערוך יותר טוב ממני. ברמה הטכנית, אני סבבה. אני לא עכשיו איזה עילוי, וברמה היצירתית, איזה משהו מיוחד. אבל באמת מה ששמתי לב זה שלהרבה אנשים מאוד קשה להישאר הרבה זמן במקצוע. וזה, אגב, מנטלי. ולכן צריך מאמנים מנטליים. כי שוב... איזה סגירת מעגל, אפשר לסגור את הפרק. כי שוב, לא משנה כמה אתה מוכשר, ויש מיליון סיפורים על אנשים סופר מוכשרים בתחומם, שהיום עושים אלוהים ישמור מה. דוגמה קלאסית, ניימר, שחקן כדורגל. כמה כישרון, אבל מתעסק בחרא. אגב, גם בגלל הסביבה שלו, בין היתר. ולכן כישרון והתמדה, שהם אחד מול השני בטווח הארוך, התמדה תמיד תנצח. תמיד תנצח. וזה מה שחייב לזכור. גם אם אתה לא הכי מוכשר, אם אתה רק תתמיד, אתה תגיע הרבה יותר מבן אדם שהוא יותר מוכשר ממך. זו האמת. מדהים, זה בדיוק מה שאני עשיתי, זאת אומרת, זה לא ספרינט, זה מרתון, ממש הסיסמה הזאת, כי היכולת שלך להתמיד, גם אם, כמו שאמרת, אם אתה עושה פעולות, אתה תקבל תוצאות, אם כמה זה נשמע קצת קלישה, אבל אתה תגיע לזה. זה בלתי אפשרי לפספס את זה, כאילו ברגע שאתה באמת עושה את הפעולות הנכונות. אגב, ולא רק שתגיע לזה, גם הביטחון העצמי שלך יעלה, כי אם אתה יודע שאתה סומך על עצמך, אני הרי יודע שאם אני באמת החלטתי משהו, אני אמשיך. אין לי פה שאלה, אתה מבין? וככל שתשים את זה יותר פעמים בחיים שלך, ותוכיח לעצמך את זה יותר פעמים בחיים שלך, אתה תגיד, בונה, אני badass motherfucker. על זה אני סומך על עצמי. אחד הדברים שהמאמן שלי אומר לי בפגישות זה, אתה יודע מה יפה בך? שאתה בן אדם, שכל עוד אתה יודע שתגיע לאן שתגיע, אם ניתן לך סט פעולות, מה צריך לעשות, לאן צריך להגיע, אתה תמשיך. אם צריך 10 שנים, אתה תמשיך. אתה תמשיך, לא משנה מה, אתה שהיד, ככה הוא קורא לנו למתאמנים שלו, שהידים. אבל זו האמת. וברגע שיש לך את הדבר הזה, אתה מקבל את המתנה הכי גדולה בעולם, אתה סומך על עצמך. ואז אתה יודע שגם אנשים יותר מוכשרים ממך, בטווח הארוך לא ינצחו אותך. קח דוגמה קלאסית, פודקאסט. כמה אנשים יוצאים לפרק פודקאסט, עושים פרק 1, 2, 3, בום, מפסיקים. גם לי השיות בדרך, כן? שלא תבין, אני התחלתי את הפודקאסט שלי לפני 2, 3, והיה לי, לא היה לי רצף כזה, אבל המשכתי. לפעמים בתדירות יותר גבוהה, לפעמים בתדירות יותר נמוכה, אבל המשכתי. וזה מה שחשוב. אותו דבר גם חדר כושר. עדיף לי שתתאמן ומדי פעם אין לך הפסקות וזה, אבל שתמשיך לאורך הרבה שנים, מאשר שיהיה לך תקופה מטורפת, תפסיק ל5 שנים, עוד פעם איזה. עדיף שתהיה רציף. האם אתה חושב שזה עניין של למה, או שזה עניין של דווקא משמעת עצמית? זה גם וגם. אם יהיה לך למה, יהיה לך משמעת עצמית. לדברים שחשובים לך באמת, שאתה מבין שהם חשובים לך, אתה תתמיד בהם. כל אחד יש לו משהו מתמיד. אם אין לך למה, אתה עדיין יכול להצליח משמעת עצמית, או שאתה חייב שזה יהיה כדי לתדלק את זה? יהיה לך קשה, כי אתה לא, זה כמו שאני איתך, בוא תערוך סרטונים במשך 20 שנה, תמורת 15 שקל לסרטון. לא משנה מה, אתה יודע ש20 שנה אתה מקבל 15 שקל לסרטון. כמה מוטיבציה תהיה לך להמשיך לערוך? לא תהיה לך, כי אתה לא רואה מזה כלום, אתה מבין? בלי קשר, אני חושב שלעשות, זאת אומרת, זה גם משהו שאני עכשיו מתמודד איתו, אני כבר יותר משנה עורך סרטונים, ואחד הקשיים זה שברגע שאתה עושה משהו כל כך הרבה פעמים, זה גם אם יש לך איזשהו, בסוף זה קצת נמאס, זה קצת נשחק, אתה מבין? אז גם פה, פתאום בשלב הזה, בוא נגיד בשנה הראשונה, מה שדחף אותי בעיקר זה העניין הזה שרציתי להיות בעל עסק, זה היה בעצם הלמה שלי. ואחרי שכבר השגתי את זה,
והמקצוע עצמו כבר מתחיל קצת, אתה יודע, בסוף אחרי שנה, פתאום אני מתחיל לצאת בשאלות על הלמה שלי, זאת אומרת, זה ממש מעסיק אותי ביום יום כבר כמעט חודש, אם אני עובד עם המאמן שלי על זה באופן קבוע, להבין מה הלמה, מה המשמעות, מה אני רוצה להשיג פה בעולם הזה. זו שאלה מאוד חשובה, ואגב, יכול להיות שאתה צריך לעשות את מה שאתה עושה בווריאציה קצת אחרת, אולי באמת ללמד אנשים לערוך וידאו, אולי להכשיר בצורה אחרת, אבל באמת שוב לשאול את עצמך, למה חשוב לאנשים להוציא סרטונים טובים? כי שוב, גם אם אני קם בבוקר, וואלה אין לי כוח, לא יודע, מה, רבתי בבוקר עם הבת זוג שלי, היה לי יום מסריח, הכלב משך אותי, לא יודע מה קרה לי איזה בלטם בחיים האישיים, ובא מתאמן, שיש לו בעיה, ואני מאמין במהות שלי, שאני יכול לשנות לו את החיים, אז אני אמצא את הכוחות לעזור לו. זה מטורף, אחי, זה מטורף, כי תשמע, ניסיתי, גם נגיד, המאמן שלי ניסה לפתוח לי את הראש לחשיבה הזאת בעריכת וידאו, הוא אמר לי, תחשוב שבזה שאתה יוצר סרטונים, אתה בעצם מוציא בשורה, אתה מוציא בשורה, אנשים צריכים את הדבר הזה, אנשים צריכים להוציא את הבשורה שלהם, ובזכותך הם עושים את זה, אבל זה לא התחבר לי, ואני בדיוק עכשיו מחפש בעצם את הכיוון החדש הזה, גם אם זה בהכשרה שאני בעזרת השם מתחיל ללמד, וגם אם זה אולי ללכת לכיוון של יוטיוב, שזה גם קצת, זה יותר מעניין, זה פחות עבודת נמלים, אבל זה אנחנו כבר... אבל אתה רוצה להבין למה, כי הנה, קח דוגמה נגיד. אני מת על פודקאסטים. אחי, בשביל להגיע לכאן, הייתי צריך לבטל חצי לוז, כי אתה בראשון לציון, ואני, כל הפעילות שלי באזור פתח תקווה, הייתי צריך לבטל חצי לוז. בוא, על היום הזה אני מפסיד כסף. אבל מבחינתי המשמעות של לבוא ולדבר את המסרים שלי, היא כל כך חשובה, שזה מעל הכסף, אתה מבין? ואז העסק, והלמה, אתה מבין איפה זה באמת. אני מסכים. אצלי זה משהו בשורש, פשוט היה, הלמה בשורש, הלמה שהעסק הזה נבנה עליו, פשוט לא היה 100%. אוקיי, וזה בסדר, ואתה מדייק את עצמך, כי שוב, בסוף תשוקה מגיעה מתוך כעס, מתוך לראות בעיה בעולם, שמעצבנת אותי, ואני מת לפתור אותה. ואז גם אם אין לי כוח, גם אם זה לא מתגמל אותי בהתחלה, אני אמשיך, לא משנה מה. בדיוק כמו שוב, עסק זה כמו ילד. בהתחלה ילד מצריך לך המון משאבים, ולא מכניס לך כסף, ומוציא לך מלא כסף, את העצבים, את השעות שנה לוקח לך, אבל אחרי זה משהו נותן לך בעולם, לדעת שבראת משהו בצלמך, מה שנקרא, איזה תחושה זה. זה מדהים. אז אותו דבר זה העסק, אם אתה לא מבין באמת מה המהות שלו, יהיה לך קשה מאוד להתמיד. בעיניי, אני לא חושב שבאדם שרוצה אך ורק כסף, אלא אם כן, שוב, היה לו איזה טראומת ילדות מטורפת, שהוא כאילו חייב כסף, כי אם לא, הוא באמת מרגיש שהוא עומד למות, זה לא יחזיק לאורך זמן. אני מסכים, וזה בדיוק מה שאני מגלה עכשיו על עצמי. עכשיו, רציתי לפתוח עוד איזשהו נושא. אני ממש לאחרונה נכנסתי לקשר, מערכת יחסים בחורה, ומעניין אותי לשמוע, מה אתה חושב על זוגיות ועסקים? האם זה משהו שהולך, שמקדם, שמוריד, שמשנה? תלוי. תראה, אני לאחר כל מה שעברתי בחיים יכול להגיד שבנות הזוג שאתה מושך לחיים שלך, הם בסך הכל מראה למי שאתה. ואם יש משהו שמפריע לך בבת הזוג שלך, אם יש משהו שמפריע לך בבת הזוג שלך, הדבר האמיתי שאתה צריך לעשות, זה איפה זה פוגש אותי עם עצמי. איפה זה פוגש אותי עם עצמי? למה אני חושב שזה מה שמגיע לי? וזו עבודה שהיא קורית כל הזמן. בן אדם שיגיד לך שהוא לא רוצה זוגיות, הוא שקרן בעיניי. אני לא מאמין לאף בן אדם שאומר לי שהוא לא רוצה זוגיות. כל אחד מאיתנו רוצה אהבה. השאלה היא אם אתה חושב שמגיע לך או לא. ואם אתה חושב שמגיע לך אהבה מסוימת, ורעילה ולא טובה, אז זה מה שאתה תקבל. אבל אם אתה תגיע לנקודה שבה אתה באמת בלב טהור מאמין, שמגיע לך אהבה טובה, וזוגיות טובה שמכבדת אותך, זה מה שאתה תקבל. למה? כי אתה תתנהג בהתאם. כי שוב, אין דבר כזה באמת, בעיניי, מערכת יחסים רעילה. יש בן אדם, שאם הוא מזהה התנהגות רעילה, מה הוא ישר עושה? הופ, החוצה, מעיף. כמו שאם עכשיו לקוח יבוא ויגיד לך, בוא נהיה, חתיכת זין, מה זה הסרטונים האלה? נראה כאילו חרבנה עליהם יונה. מה תעשה, אחי? אני לא עובד איתך, תעזוב אותי. תעוף מפה. נכון? אתה תציב גבול. אותו דבר זה בזוגיות. ואם אתה מאפשר לעצמך לקבל התנהגות מסוימת בזוגיות, אז השאלה היא לא בבת הזוג, השאלה היא למה אתה אפשרת על דבר כזה להיכנס לחיים שלך. מה זה אומר? שאתה צריך לעשות עבודה על עצמך. ולכן אני מאמין שהכל בסוף נגמר ומתחיל בך. זוגיות טובה יכולה לדחוף אותך מאוד, הנה אתה רואה מרי פה איתנו, ויש המון דברים שהיא דוחפת אותי לעשות, היא תמיד שמה לי מראה על הדברים שאני לא מתמודד איתם, ולדברים שאני קצת סקפטי לגביהם ולא מספיק מאמין בעצמי, ובאותה מידה, בת זוג לא נכונה, יכולה גם, אתה יודע, לקחת ממך המון אנרגיות, לגרום לך לוותר על העסק, לוותר על החלומות שלך, אז זה מאוד תלוי במי אתה כבן אדם, ואם עשית עבודה עם עצמך וצמחת עם עצמך, אתה ככל הנראה תזמן לך זוגיות טובה. וגם אם לא, תעבוד עליה. הייתה לי תקופה
כאילו בראש שלי אמרתי, בגלל שאני עם עסק, ובגלל שאני מתעסק גם בעריכת וידאו, שוב, שזה מקצוע שקצת קשה להסביר, שלא הבנתי איך אני נכנס לזוגיות, כשאני נמצא בסיטואציה כזו, כי עכשיו הבחורה מגיעה, נגיד, ואיכשהו, אני מצליח להסביר לה מה אני עושה, ונגיד, ואיכשהו, בטח אם אני בתחילת הדרך, בוא נגיד שכשהייתי בתחילת הדרך בעולם העסקים, גם לא היה לי ביטחון בכלל, לבוא ולדבר עם נשים, כי כאילו הרגשתי שאני לא, כמו שאמרת, זה לא מגיע לי. אמרתי, מה, אני רק מתחיל, אני בקושי מכניס כסף, כאילו איך, אני לא מגיע לי לקבל בחורה. אבל נגיד, והצלחתי לשכנע אותה, שזה בסדר להיות איתי, בתחושה. איך אני מסביר בכלל להורים שלה, מה אני, כאילו, הרי תמיד שואלים את זה, שואלים מה אתה עושה. להורים שלי אני לא מצליח להסביר. אז להורים שלה אני אצליח להסביר. תראה, שאתה בטוח במשהו, אף אחד לא יכול להזיז אותך. בסדר? אתה יודע כמה אנשים אמרתי למה אני עושה, אוי, אתה בטח מאלה שקופצים באינסטגרם, אוי, מוכרי חלומות. אתה רוצה להגיד לי שהיית בטוח מההתחלה? לא הייתי בטוח מההתחלה, אבל הבנתי גם מי האנשים שאני רוצה לקבל מהם דעות, וגם הבנתי שוב, כמו עם ההורים שלך לא רוצים ברעתך. זה הדרך שבה הם מאמינים על העולם, ולכן הדעה שלהם לא רלוונטית. לא רלוונטית. כנ"ל לגבי הדעה של ההורים של הבת זוג שלך. אם הם לא מבינים בתחום הזה, זה מה שהם יחשבו, וזה בסדר, זה זכותם. אבל זה לא אמור להשפיע עליך, כל אתה בטוח במי שאתה. זה כמו שאני איתך, בואנה אושרי, איזה... אחי, מה צברת שיער לבלון? מה זה החיור הזה? מה חשבת לעצמך? יפריע לך? לא, כי אתה יודע שלא צברת שיער לבלון. לא, נכון, אבל אם אתה חושב שצברת שיער לבלון, אז תגיד לי, וואי, נכון, כן, האמת, אתה לא כל כך בטוח בזה. שאתה בטוח במשהו, אף אחד לא מזיז אותך. ואם אתה לא בטוח מספיק, זה עבודה שאתה צריך לעשות עם עצמך. ושוב, יש פה הרבה ניואנסים, כי צריך להבין שחינכו אותנו לקבל פידבקים ואישורים מהסביבה. זה ככה אנחנו בנויים, מהבית ספר. מה זה אומר מבחינתך הביטחון הזה? כי להגיד שאני, הרגע שבו קיבלתי את הביטחון, זה בתכלס, אני אגיד פה בכנות, זה פשוט ברגע שהגעתי להכנסה מסוימת. זאת אומרת, ברגע שאמרתי, סבבה, אני מרוויח יותר מכמעט כל עבודה שהייתי מרוויח בה אם הייתי עובד בחוץ, סבבה. יש לי את הביטחון, אני סבבה. אבל אני בטוח שזה לא באמת זה, זאת אומרת, זה לא באמת משהו שמחזיק, אז מה זה אומר? שבחודש שבו אני מכניס 5, אין לי ביטחון? בחודש שאני מכניס פחות? הערה קטנה. מה שם הפודקאסט? בדרך למשהו. מדהים, אז אתה בדרך למשהו. והכל בסדר בלהיות בדרך למשהו. אתה לא חייב דין וחשבון לאף אחד, והרבה אנשים מוצאים את עצמם שהם לא יודעים מה לעשות גם בשלב מאוחר מהחיים, וזה בסדר. מה שצריך לעשות, זה פשוט להמשיך לנסות. ואם אתה תהיה בטוח בניסיונות שלך, תאמין לי, שגם בסביבה שלך, שיקלטו את הפסון שיש לך, את ההשלמה שלך, עם זה שאני כרגע בודק את עצמי ומנסה תחומים, ירגיש שאתה בטוח בעצמך. גם אם זה לאו דווקא הדברים שהם זה. גם ההורים שלי, ברגע שהם אמרו כמה אני בטוח, והם אמרו שלא משנה מה הם יגידו, אני פשוט אשאר בדעתי, אז אמרו אוקיי, מה יש לעשות עם העקשן הזה, נו? אבל מה נותן לך את הביטחון הזה? לך, בוא נגיד, אתה חושב שאם לא היית, זאת אומרת, ספציפית, התחלת גם מהמחירות, עזוב את זה שבהתחלה היה לך קשה, ואני בטוח שגם שם היה את האתגרים, אבל באיזשהו שלב במחירות, שזה לא באמת להיות בעל עסק, אתה עצמאי, אתה פרילנסר, אבל זה לא באמת להיות בעל עסק, שם אני מניח שקיבלת את הביטחון. אם לא היית עושה את זה, והיית עכשיו מתחיל דוך, בעל עסק, מתחיל לאמן, מתחיל גם אם זה מנטלי וגם אם זה מחירות. אתה חושב שהיה לך את הביטחון? אני אשאל אותך שאלה אחרת, מה האלטרנטיבה? אוקיי, סבבה, נגיד, באת, ההורים של הבת זוג שלך לא אוהבים את מה שאתה עושה, אוקיי, אז אתה תלך ללמוד תואר רק כדי שתשב בארוחות שהיא עזוב את זה, אני אשאל אותך, האם, מה הביטחון הזה בשבילך? זאת אומרת, מה באמת נותן לך את הביטחון? כי, בואו ניקח סיטואציה, אתה עכשיו בהתחלה שלך במחירות, אף אחד לא מאמין בך, אתה עדיין לא מאמין בעצמך, בוא, לא סגרת עסקאות עדיין. איפה הביטחון פה? אין ביטחון, אבל יש ידיעה שאני לא אפסיק עד שזה יעבוד. זה הביטחון. הביטחון שלי זה הידיעה שאני אמשיך לנסות עד שזה קורה. לא הייתה מבחינתי אופציה שאני אומר, פיתרו אותי שוב, טוב, בסדר, זהו, מחירות לא בשבילי. לא הייתה אופציה. ושאתה מחליט על משהו, אתה מחליט על משהו. כמו בן אדם שהוא מאמין, שהוא מניח תפילין, זה לא שהוא יום אחד קם בבוקר, וואה, קשה להתעורר היום. טוב, אלוהים, אתה יודע מה? לא בשבילי כל הסיפור הזה. לא, זה לא קורה. כשאתה מקבל החלטה אמיתית, שאתה נשאר במשהו, אז אתה עושה אותה לא משנה מה. גם אם קשה, גם אם עכשיו יפגוש אותך אתאיסט ברחוב ויגיד לך, תגיד, לא נמאס לך להאמין במשהו שבחיים לא ראית? יזיז אותך? לא. למה? כי אתה מאמין.
גם שלפעמים אלוהים יחזב אותך, בוא, לא קרה לנו דברים 7/10, שואה, לא קרו דברים שאתה אומר, איפה היה אלוהים? קרו. ועדיין האמונה שלך כל כך חזקה, שאתה עדיין ממשיך להאמין. אותו דבר שיהיה בעצמך. וגם אם אין לך ביטחון, תדע שאתה ממשיך, אז זה יגיע. זה נקודה חזקה, כי בסוף יש פה הרבה עניין של אתה מול עצמך. לדוגמה, אני אומר כאילו אני לא מעיד על עצמי, אבל אני מעיד פה על עצמי. היה תקופה זאת אומרת, נכנסתי לתהליך בתחום הכושר, ובעצם ברגע שנכנסתי לתהליך, אני באיזשהו מקום נתתי את המילה שלי לעצמי, שאני עכשיו הולך לעשות את מה שהמאמן אומר לי. שלדוגמה זה היה תפריט מסוים, ו4 אימונים בשבוע. וברגע שאני לא, זאת אומרת, ברגע שאני קיבלתי את ההחלטה הזאת, ואני לא עומד בזה, אני פשוט שובר לעצמי את המילה מול עצמי. נכון. שזה הדבר הכי גרוע שאפשר לעשות, הכי גרוע שאפשר לעשות. עכשיו, אני נכנסתי לתהליך הזה בהחלטה קצת רגשית. זאת אומרת, זה לא שבאמת, שוב, אנחנו חוזרים פה תמיד לנקודה שהלמה, לא באמת היה לי איזשהו למה שאמרתי, אני רוצה איזשהו, לא יודע מה, לא משנה אם זה גוף חטוב, או להרגיש טוב בצורה מסוימת, פשוט לא יודע מה, פשוט החלטה רגשית, יכול להיות שבאותו יום אכלתי איזשהו, פשוט לא יודע, הרגשתי קצת משהו, שמתי איזה מכנס ולא נסגר עליי, ואני אמרתי, אני עכשיו נסלק על תוכנית כושר. וזה, השינוי הוא קיצוני, מבן אדם נגיד הייתי מתאמן אולי פעם בשבוע, אוכל סבבה, פתאום תפריט, פתאום אימונים 4 פעמים בשבוע, זה מטורף. וברגע שאתה לא עומד בזה, אתה פשוט שובר לעצמך את המילה מול עצמך, ואז איפה יהיה לך ביטחון? כי אם אתה לא סומך על המילה של עצמך, איך תסביר את זה עכשיו לאנשים אחרים? נכון. זה התנגשות, ואז הבנתי עם עצמי, רגע, אם אין לי את הלמה, אין לי סיבה, למה אני נמצא פה? למה אני עושה את הדבר הזה? אני לא מפסיק להוריד את עצמי, אני מרוקן את עצמי מאנרגיה. וזה באמת אחלה נקודה ככה לסכם איתה את הפודקאסט, ואני רוצה גם ככה באמת לקראת סיום, בסוף אנחנו נראים פה שוב לעסקים, בתחילת הדרך. מה היית אומר עכשיו לתום, לפני שהוא בעצם נכנס לכל העולם הזה, וגם איזשהו מסר שהיית רוצה לתת בקהל לאנשים ששומעים אותנו באמת תחילת הדרך? תרשה לעצמך להיות טירון. מה זה אומר? שאתה עכשיו פעם ראשונה פגשת M16 בטירונות, לא ציפית להיות צלף, נכון? ידעת שאתה הולך להתאמן, ואחרי כמות זמן מסוים אתה תהיה טוב. אותו דבר בעסק שלך. אתה עכשיו מתחיל משהו שמעולם לא עשית, שמצריך לך כמות סקילים ומיומנויות מטורפת. תן לעצמך להיות טירון. תן לעצמך להיות טירון. אל תתבייש לשאול שאלות, אל תתבייש לשלם לאנשים שמבינים יותר ממך, ואל תתבייש להגיד לאנשים, אני כרגע לא יודע. אני כרגע מנסה, אני כרגע בודק, וזה בסדר. ותמצא לך את הפאקינג אנשים שיתמכו בך. כי כל בן אדם כזה, שתיקח אותו שמתחיל את הדרך שלו בעולם העסקים, הייתי עכשיו זורק אותו במקום שבו יש 20 בעלי עסקים מצליחים, זה רק שאלה של זמן עד שהוא הופך להיות אחד מהם. כי ברגע שהסטנדרט של החברה שלך הוא כל כך גבוה, אתה לא תרצה להיות מתחת. פשוט רוב האנשים בחברה שהם נמצאים בה, הסטנדרט הוא נמוך, ואז הם מרשים לעצמם להישאר בסטנדרט הנמוך, כי הם מרגישים איתו בנוח. כי אם אתה מרוויח 10,000 שקל, אבל גם כל החברים שלך מרוויחים 10,000 שקל, סבבה, אז אתה עוד אחד מהם, נכון שאתה רוצה יותר. אבל יש סטנדרט מסוים שאתה עומד בו, וזה בסדר. אבל אם פתאום כל החברים שלך מרוויחים 30 ומרוויחים 40, אז פתאום אני אושרי שמרוויח הכי קצת בחבורה, וזה לא כיף. זה הופך להיות הסטנדרט. נכון. אז תמצא לך את האנשים שידחפו אותך, ואת אגב רואה את זה גם בנושא של זוגיות. אם אתה נמצא בחבורה שכולם שם רווקים, אתה תרגיש בנוח להיות רווק. ביום שבו יהיו חתונות, בנות זוג, עניינים, אתה תרגיש, רגע, איפה אני? למה אני כאילו בזה? זה תמיד ככה. אז תמצא לך אנשים שלידם אתה תמיד תשאף להיות יותר, ואם צריך גם תשלם לאנשים האלה. מדהים. אמרת, תרשה לעצמך להיות טירון, אז אני אגיד שזה גם, תגיד לעצמך, אני טירון, וזה בסדר. זה בסדר להגיד לעצמך שאתה טירון ושאתה בדרך. ממש השבוע ראיתי איזה סרטון ביוטיוב ורשמתי לעצמי על הלוח, תרשה לעצמך לטעות. רשמתי לעצמי, תרשה לעצמך לטעות, זה בסדר. גם הפודקאסט הזה, אמרתי את זה גם בפרק הקודם. אין לי מושג, כאילו אני לא יודע מה יהיה איתו, מה יקרה, זה גם, לי זה היה מאוד מלחיץ, כאילו פעם ראשונה פתאום לעבור מצלמות, וממש לעשות את זה בצורה כזו, אבל סבבה. מרשה לעצמי לטעות, גם אם זה לא יהיה 100%, גם אני פה בשביל ללמוד, אני אמרתי את זה גם, אני קורא לדברים האלה שכר לימוד, ובעיניי זה הדבר הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות לעצמנו, כבעל עסקים וגם כאנשים באופן כללי, ואז הייתי מסכם את הכל בזה שאתם צריכים מאמן, אז פשוט תלכו למאמנים. צאו ותתאמנו חד משמעית, ושוב, גם בהקשר של הפודקאסט הזה, מספיק שבן אדם אחד ישמע פה את מה שאמרנו, ואני בטוח
שיש לפחות בן אדם אחד שישמע משהו שאמרנו פה, וזה יגרום לו להגיד, אני בסדר. ורק בשביל זה, היה שווה להקליט את הפרק הזה. וגם אני, אחי, הפודקאסט שלי גם, יש פרקים שהגיעו להרבה צפיות, ויש כאלה שלא, וזה בסדר, כי שוב, גם אם רק בן אדם אחד יצפה בפרק, והבן אדם הזה, החיים שלו השתנו, אחי, עשיתי את שלי. ואתה מפיץ את הקול הזה, ומפיץ את האור הזה, וזה מדהים, ותודה לך, ואני גם אגיד שאת רוב התכנים שיש לי בעמוד שלי, אתה עשית, ובצורה מטורפת, באמת השירות הכי מהיר שפעם נתקלתי בו, ואתה מקצוען אמיתי, ופשוט תמשיך, וגם אם אתה רואה שכרגע יש דברים שאולי הם לא בדיוק מה שרצית, כל טוב, אתה יכול גם לשנות את עצמך, את המתווה שאתה עושה בו, הכי חשוב זה פשוט להמשיך. בדיוק, זה המטרה בעצם. קודם כל, באמת להראות שאנחנו בדרך למשהו. זה חלק מהעניין של השיח, ושזה יהיה ככה באמת בגובה העיניים. אני חושב שעשינו את זה מדהים, אז קודם כל תודה רבה, תום, באמת, לי היה מדהים, ואני חושב שקודם כל גם פתחתי פה דברים ולמדתי הרבה דברים, ואני מקווה שגם החבר'ה שהזינו לנו פה שמעו. אז אם אהבתם, תשאירו לייק, תעשו סאב גם ביוטיוב וגם בפלטפורמות ספוטיפיי ואפל מיוזיק, תעקבו אחריי באינסטגרם וגם אחרי תום הלוי באינסטגרם, זה פשוט ככה, זה גם נמצא פה בתיאור. וזהו, אנחנו ניפגש בפרק הבא, בדרך למשהו.